אתה יודע איך זה? משכנתה, בית, ילדים, יכול להיות קצת לחוץ. שנינו עובדים, מרוויחים בסדר גמור, אבל תמיד צריך עוד אוויר. ואז גילינו שבזכות ההטבה במס, הנטו שלנו גדל. במקרה של שנינו, זה יוצא בין 750 ל-800 שקלים בחודש, וזה נותן לנו המון אוויר. מאות אלפי משפחות נהנות מנקודות זיכוי נוספות במס בעבור ילדיהן בשווי אלפי שקלים בשנה. יש לכם ילדים עד גיל 5? בדקו אם גם אתם זכאים להטבה במס. פרטים באתר משרד האוצר ובאתר משרד ראש הממשלה.